רוצה לדבר איתכם על הנבטה. למה להנביט? מה זה הנבטה? ואיך מנביטים? ומה זה טוב גם. אז בואו נתחיל. מה מנביטים? דבר ראשון. אנחנו מנביטים נבטים, שזה בעצם זרעים או גרעינים של משהו. יש לנו מש, ויש חומוס, ויש עדשים. כל משהו גרעיני והוא נבטים. אפשר גם לקנות דרך אגב בסופר את כל הנבטותים האלה. זה גם סוג של הנבטה. אז איך עושים את זה בבית? אני בחרתי במקרה את המש. אני מאוד מאוד אוהבת מש, זה מאוד טעים. אחר כך אני אתן לכם גם כמה טיפים על איך לעשות אותו טעים. אני מנביטה את המש בצורה הכי פשוטה שיש. כי אין לי זמן, אין לי כוח, ואני עושה את זה הכי פשוט. איך אני עושה את זה? אני שמה את זה בכלי, ומכסה את זה בממש מעט מים, שלא יסחו לגמרי. כל כמה שעות אני שופכת את זה למסננת, שוטפת את זה טוב טוב, ושוב מעבירה את זה לכלי עם מעט מאוד מים. אתם תראו שכל פעם שאתם באים לשטוף את זה במסננת, המים נעלמים, כי המש לוקח את זה ומנביט את עצמו. איך נראית הנבטה ומה זה בעצם הנבטה? אתם תראו שמהמש או מהחומוס או מהעדשים ששמתם במים, יוצא מין גבעול לבן כזה. ככל שאתם תשימו את זה יותר, הגבעול יהיה ארוך יותר, ופתאום יכול להיות שיצאו לו עלים. מה שקורה בעצם, מאותו רגע, המש שהיה עם איכות עמילנית חלבונית יותר, הופך להיות ירק ממש. הוא הרבה יותר קל לעיכול. הוויטמינים והמינרלים שלו הם פי 100 יותר לפחות. וגם זמן ההכנה שלו הוא הרבה יותר קצר. יש כאלה שאוהבים אפילו לשים אותו ככה בסלט. זאת אומרת שאחרי יומיים במים כאלה שכל מה שהיינו צריכים זה לשטוף במסננת ולהחזיר, אנחנו מקבלים איכות מאוד טובה של ירק בעצם, עם הרבה ויטמינים ומינרלים, וזה מאוד מאוד טעים. אנשים לא יודעים בכלל מה זה מש, או הרבה אנשים שואלים אותי, אבל מה זה מש? איך אוכלים את זה? אני מאוד אוהבת את המש על מצע של אורז אדום או אורז מלא, עם הרבה טחינה ולימון. אפשר לשים קצת טרד ועגבניות שמקופצים על המחבת ולשים את זה ביחד. זה מעדן, זה מאוד מזין, זה מאוד בריא, ואני גם מאוד אשמח אם תשתפו פה למטה, או במתכונים מיוחדים שלכם וטעימים שלכם עם קטניות מונבטות, או בתמונות של דברים טובים שיצאו לכם, או בשאלות שיש לכם על הנבטה, על מתכונים, ותשתפו את כולם בידע הזה. אז שיהיה בתיאבון, הרבה בריאות והנאה, יום נפלא.